אז שי נולד בירושלים, כשהוא היה בן שנה, אנחנו נסענו לארצות הברית, ששאול, אבא של שי, נסע לעשות את הפוסט-דוקטורט, הוא עשה דוקטורט בירושלים באוניברסיטה. אחרי שנה באנו לגור, באנו הנה. שי היה בן שלוש, באנו לחיפה. כך שהוא כמעט יליד חיפה. הוא היה בגן פה, אחר כך למד בהרצל, ואחר כך בעירוני ה'. הוא היה חכם ומצחיק. וחבר טוב לחברים שלו, בן נהדר, אח יוצא מן הכלל, לאח לאחים שלו עם כל המריבות ביניהם, אבל באמת אח תמיד. הוא היה תולעת ספרים, הוא קרא כל מה שרק אפשר היה. היה לנו גן חיות שלם פה בבית, ילדים כולם גדלו עם בעלי חיים. הוא התגייס לצבא, לא הייתה לו כוונה ללכת למשטרה צבאית דווקא, והוא היה נורא מיואש שהוא הלך לשם. הקורסים שהיו של שוטרים צבאיים וכל זה, זה היה בשבילו עינוי. הוא רצה במחשבים, אבל זה לא, כנראה שלא הסתדר, ואחר כך אבל הוא עשה קורס של חוקר פלילי. והוא באמת התעסק בכל מיני דברים ש... אני בתור אימא הרחתי, גם אבא שלו, שאול גם כן, הרחנו מה הוא עוסק. אבל אצלנו הייתה במשך כל השנים מין אמרה כזאת, אל תשאל שאלות ולא יענו לך שקרים. הוא נהרג בבית שלו, הייתה לו דירה סחורה בתל אביב, הוא נהרג שם. היו כל מיני דברים שהראו, לדעתנו לפחות, על קשר בין החקירות שהוא היה משותף להם לבין המוות שלו. אבל התחקיר של הצבא התעלם מהדברים האלה, ואנחנו החלטנו, שאול, אבא שלו ואני, החלטנו שאנחנו לא חופרים בתוך זה, לא מחפשים חוקרים אחרים שיבואו לחקור ויבדקו, כדי להגיע כאילו לחקר האמת, כי אם אנחנו ניכנס לזה, זה ייקח שנים, ואנחנו לא נצליח לשקם את עצמנו. אני השקעתי את צערי, את כל מה שהיה לי בלב, וכל מה ש... בספרים שאני הוצאתי. הוצאתי ספר 5 שנים אחרי שהוא נהרג, אני עסקתי בקרמיקה, אם אתם רואים כאן, יש פסלים. אני כבר הרבה שנים עוסקת בפיסול, אני ממשיכה עד עכשיו, וזאת הייתה דרך שלי להתמודד. ושוב, כמדי יום, נלך במסע הכואב. לאט, בכבדות נעבור, ליד פינות זיכרון הצובטות את הלב. גם אם בשניים נפסה, קרובים, אוהבים, זוכרים, הרי בזה המסע עמוקה השתיקה, כל אחד בצערו, כל אחד בכאבו, לבדו.